עדי, הכל טוב? מה? לא, הכל טוב. אני פשוט מלוויינת לראות שאין איזה פקח על הרכב שלי. אבל אתה על כחול לבן, תאריכי את הפנגו. תגידי, are you crazy? אנחנו בתל אביב, זה יקר. אני לא כמוך עושה ארגזים מקצבאות. אוף, אני לא מבינה למה לא יכולת לבוא איתי בתוך הרכב. ככה הייתי יכולה קרוב, ועל אדום לבן. בסדר, אבל פעם האלף, עדי, אני לא יכולה לבוא לו. האוטו שלך לא מתאים לי. עוד פעם את נותנת לי אטיטיוד? את ליטרלי רק צריכה לשבת. מה את רוצה, כיסא מסאז'ים כדי שתוכלי לשבת אצלי ברכב? באמת, לי, תעזרי קצת לבדודה שלה. עם איזה פטור מתור נכנסנו למסעדה הזאת בלי להמתין? fair enough. טוב, אני לא יכולה ככה, אני רוצה שנאכל ונעוף. איפה האוכל שלנו כבר? היי, ממש סליחה על העיכוב. פשוט המרקוב לקח מעט זמן. מי אוכל מרק עוף בקיץ? אני בחורה מיוחדת. טוב, בתיאבון שלכם, אם אתם צריכות איזה משהו, יש לכם איזשהו שאלה, בקשה, שאילתה, השערה, רעיונים, א', רעיים, א'. שמי אלדד, ואני מסתובב פה. בסדר? תקרא לזה איך שאתה רוצה, אבל יש לי שערה במנה. אז אני אשמח להחליף אותה. שערה? כן. במנה אצלנו? זה נשמע לי מוזר. כן. תקשיבי, את בטוחה שהשערה הזאת לא שלך מהבית? היי באדי, או שתקרא לך משית או שאנחנו נעשה לכם שיימינג בכל הרשתות החברתיות. טוב, נו. קרן! כמה פעמים אני הסברתי לך, אתה חייב ללמוד להסתדר לבד. אי אפשר שבכל בעיה, הצהרה, שאלה, רעיון, הערה באלף, הערה בעין, שאילתה, הברקה, אתה תפנה אליי. אתה מבין? כן, אני יודע, סליחה, אבל היה להם שערה במנה. אוקיי, טוב, כן, בננות, הבנתי שיש בעיה, איך אני אוכל... וואו! אלדד! אלדדי! למה לא אמרת לי שיושבת לנו במסעדה בחורה כזאת מעניינת, כזאת מיוחדת, כזאת מתוקה ומקסימה? זה מה שזה, אני מסתדרת. אני מסתדרת? אתה את שלך כבר. איזה יופי. אז איך אני יכולה לעזור לכן מקסימות? כן, יש לי שערה במנה, אז תחליפו אותה. כן, ו-can you make it quick? אנחנו הזמן קצוב, עוד 6 דקות הולך לי החנייה. בסדר גמור, כן. אז איך אני יכולה לעזור לך, מתוקה? מה המקסימה הזאת תרצה להזמין? את יכולה לשאול אותה? ברור. כן. מה תרצי? קרן שמש. את אותה מנה. את אותה מנה? כן, בלי שערות. את אותה מנה את רוצה. את מבקשת ממני את אותה מנה. העניין עם המרקים אצלנו במסעדה שהם יוצאים רותחים. כן, אני יודעת, בגלל זה הזמנתי אותו. אתם רוצים גם מרקים קרים? לא, אנחנו לא מוצאים מרקים קרים, אבל אם חס וחלילה אנחנו נגיש מרק רותח, וישפך לך ליד ולא עלינו, ובגלל זה אני חושבת אולי גם חיק את זה טיפה ממך, כי אולי כדי לבחור מנה שמתאימה דווקא לך יותר. מנה שמתאימה לצרכים שלך. בואי נראה, ביחד את ואני נבחר לך? מה אנחנו? הופ, תזהרי. מזה? רק אנחנו, אם לא, סליחה, שזה לא חס וחלילה פה. יהיה, אז ככה, בוא נראה איזה מנה יכולה להתאים לך. מה את אומרת? אוי! ריזוטו פונגי. ריזוטו פונגי, זאת מנה בדיוק בשבילך, את יודעת למה? כי היא רכה. וכן, והטמפרטורה שלה נעימה, וילדים מתים על זה. תגידי לי, את רוצה להביא לה את זה בבקבוק מטרנה וסינר? אני מבינה, הבנתי את הקשר. עדי יכול, בסדר. לא, היא ברורה, אני הבינה. כי זה יכול להתקע לך, הריזוטו זה בחלקיקים, וזה יכול להתקע לך. בסדר גמור. נבחר לך משהו אחר? מתוקונת. מה את אומרת על... זה ילדים נורא אוהבים. לזניה 4 גבינות. את יודעת מה מיוחד בלזניה 4 גבינות? יש בה 4 גבינות. אנחנו שמים בריאים, אנחנו שמים קממבר, אנחנו שמים מוצרלה, ואנחנו חותכים בצל סגול. לא, זה יותר מדי, זה כל זה יותר מדי. מנה יש לי יותר? אני מדברת יותר מדי?
המנה יותר מדי? אני דיברתי יותר מדי, אני מבלבלת אותך. לא, ממש לא התכוונתי לבלבל, יש לי איזה עניין כזה שאני מדברת לפעמים קצת יותר מדי, ואני לא צריכה שתמכן לבלבלים, תגלגלי מפה, מכל לא רוצה לגלגל, לא תתבלבלי. ליאת, רק מבררת איתך פעם אחרונה, אם את רוצה את הלזניה. אוקיי, קרן, הכל טוב, בסדר. אוקיי, גם את תפסיקי להגן עליי, ובאמת פשוט את המרק, אוקיי? ואם לא תביא לי את זה עכשיו, אז אני אפנה למנהל שלך, אז חבל שזה יקרה. וגם מה את חושבת שאני... עדי? עדי? מה קרה? מה קרה לה? היא נחנקת. היא נחנקת. אלדד! אלדד! אוקיי. אלדד! איימליך. אני צריכה... איימליך, קרן איימליך. אני את יכולה, קרן, את לא יכולה לעשות אני... לא, את לא מבינה. אני הייתי חובשת בצבא. חובשת חבית? כן, בקריה, אחד החיילים שלי גם נחנק מפסק זמן, ואני עמדתי ככה ואני לא עשיתי. זה לא הזמן לבכות עכשיו. תעמדי מאחוריה, תחבקי אותה, תרימי אותה, אוקיי? לא כמו בטיטניק, אוקיי, תקשיבי. אגרוף מעל הפופיק, בוהן מתחת לעצם החזה, אוקיי? אלדד, אתה יכול להתקשר לאמבולנס, אתה יכול לעשות משהו! בוהן מתחת לעצם החזה, ותדחפי, למעלה קרן, תדחפי. עוד, את יכולה, את רוצה שלמה ויכולה. עוד, קרן. עוד. חזק יותר. אני לא מצליחה. חזק יותר. תתקשר, אתה עוד לא עושה שלום. חזק יותר. הגעתם למרכז התמיכה של וולט. בשירות המשלוחים הזה לא אומרים שום דבר על הזמנת אמבולנס, רק מדברים על טק-אווי. עוד, זהו. במסעדות אסיאתיות במרכז, הקיש הוא 8. רואה? אמרתי לך שאת יכולה. אוי, פאק, ליה, את הצלת אותי. וואו. תשמעי, אני מבינה שאני זלזלתי בך, ואין מה לזלזל בך. בכלל, את גיבורה. איפה למדת לעשות את זה? האנטומיה של גריי. כן. אוקיי. תשמעי, את מדהימה, אין לי מילים. את הרגע פשוט שברת את הפחד הכי גדול שהיה לי בחיים. מה אני יכולה לעשות בשבילך? איך אני יכולה... באמת? אני רק רוצה את המרק. בסדר גמור. ואם יש לך בעיה, בקשה, שאילתה, הצהרה, הערה באלף, הערה בעין, רעיון, הברקה, אז אני פה בשבילך. אוקיי. נגמר המרק עוף. חשבון. שאף קנאית לא תגיד שאין לך שכל, שאף מנוולת לא תגיד שאין לך סוואגה. היי, אל תאמין להם, עזוב אותם, אל תתערבב. וכלב מי שלא אוהב אותך, כלב מי שלא